שלום. וברכה. הגעתי למי שממונים על פרס ישראל? כן. אני רוצה להציע מישהו שאני מכירה למועמדות של פרס מפעל חיים, אבל אני לא רוצה שיהיה מצב שאחר כך יבטלו לו את זה בגלל כל מיני דברים טכניים. את יכולה להגיד לי מה מהדברים הבאים יכולים לפגוע לו במועמדות? אוקיי. אז הוא לא שירת בצבא, הוא עשה שירות לאומי. זה בסדר? אין בעיה עם זה. בסדר, אז יופי. אין לו רישיון נהיגה. אין בעיה עם זה. אוקיי. הוא היה מעורב פעם בקטטה, אבל זה היה בגיל 6. אז זה גם לא רלוונטי. אם זה ייחשף, זה לא יכול לחבל לו במועמדות? לא. אוקיי. הוא אוסף חתולים מהשכונה ואוכל אותם חיים. זה יכול להיות... בואי, אני לא יודעת להגיד לך, זה נשמע לי מזעזע בלי קשר. אבל זה יכול לפגוע לו במועמדות לפרס? מה הוא עושה? הוא אוסף חתולים מהשכונה, ואוכל אותם חיים, אבל להגנתו יש ממש בעיה של חתולים באזור, כאילו העירייה גם ככה מחפשת לזה פתרונות. לא, אז אני חושבת שכדאי שתעבירי לי את כל השאלות במייל, אני אבדוק ואני אחזור אלייך עם תשובות. חושבת שזה בניגוד לחוק לאכול חתולים חיים. כאילו הם צריכים להיות מתים? אז את לא מצפה שאני אענה על השאלה הזאת. כלומר, אם זה בניגוד לחוק, זה פוגע לו בסיכויים לקבל את הפרס. אם את רוצה שאני אשיב לך בצורה רצינית, תעבירי לי מייל, אני אבדוק את הדברים ואני אחזור עם תשובה. אוקיי, מה עוד? אוקיי, הוא אנס ורצח 36 אנשים, אבל יש לזה התיישנות. אבל חוץ מזה הוא בן אדם מדהים.